אתה מוכן. אני מוכן. צביקה מוכן, רגע. יעל בהאזנה? בת קבוצתנו יעל. איפה היא? הנה. מילים יורם טהרלב, אילתר אריאל מרגלית, לחן יוחנן זרעי. בת קבוצתנו יעל. את חדשה ואת מפריעה לי לדבר. חכי, הוא ישאיר אותך פה ברחוב. בת קבוצתנו יעל הייתה בתחילה כה ביישנית. כשראתה את סינט רוכבים מהר לפניה, ברחה אל השדה, לא רצתה שיראו את פניה. בת קבוצתנו יעל הייתה כה ביישנית, זרקה את ראשון הטייס, הרחק מעל כתפיה, שלא יפריע לה לרכוב על אופניה. בת קבוצתנו יעל הייתה כה ביישנית, זרקה את כובעה וגם את נעליה, חבשה קסדה והתקה היטב את רצועותיה. בת קבוצתנו יעל חיזקה את ביטחונה, בשבילי הארץ דהרה, את ראשה הרימה, סיבובים לקחה והפנימה שהטיולים רק ייקחו אותה קדימה. אהובתנו יעל הייתה כבר כה פתוחה שהיא כלל לא התביישה, ממש ביום הולדתה, להזמין אותנו אל ביתה ובג'קוזי להרביץ טבילה. אז זה הוא ידע, היה כתוב לכם. זה היה כתוב. זה לא בקרוב. אני חייב לכם איזשהו חוב. רגע, חכו, יש פה 12 נקלתם. אני חייב לכם חוב משנה